פרשתי מעבודה כתוצאה מתאונת עבודה. ופתאום בבת אחת, אין מה לעשות, הייתי בבתי חולים, עברתי איזה אירוע, וחזרתי הביתה ללא עבודה טוטלית. אני חקלאי שהמשק כבר לא פעיל בכלל, עבדתי במפעל של כותנה, ואמרו לי, שלום, לא רוצים לראות אותך אחרי שאתה, מה שקרה. אני התנדבתי, תמר הביא אותי לביטוח לאומי כמתנדב, ובמסגרת הזאת, שפעם בחודש נפגשים, אז היה לי שיחה איתה, ואמרתי לה, מה עושים? היא אמרה, תשמע, בוא אליי, תעבור אצלי קצת תיעוד, ונדבר על זה. כי הייתה לי בעיה, בעבודה אני 100%, אבל בבית, אני יודע, לא מאמינים בי, כי אני מתחיל פרויקטים ולא גומר וכל זה, ואמרתי, וואו, מה יהיה עכשיו בבית? כל הזמן שבעולם יש לי ואני בבעיה. כי אשתי תגיד, עזוב, אל תתחיל לזה אפילו. ישבתי עם תמר, התחלתי לעשות תוכנית עבודה, עבדנו על תוכנית עבודה, עם פרויקטים קטנים, לעשות פרויקטים קטנים, להתקדם הלאה. פתאום הצלחתי להגשים את החלומות. היה לי חלום קצת לעבוד, לעשות נגריה קטנה, לעשות זה, וחלום שהילדים יחזרו הביתה. היום אני פעיל ב100%, שתי הבנות, מאוגוסט השנה, כבר שתי הבנות חזרו הביתה, וחלק מהבית אני עכשיו בונה אולפן הקלטות לבן שלי, שזה כבר אולפן השלישי שאני בונה. אתמול גמרתי ב9 את היום עבודה בלילה, כי הייתי צריך לגמור את הבלוקים, אני עושה הכל, לא נכנס אליי בעלי מקצוע, את כל העבודות, שבירת קירות, הכל אני עושה לבד. עם כל מה שעברתי, עם פעמיים דום לב וקוצב לב והכל, זה נתן, היא אמרה לי עודד, תמשיך בתחביבים, תמשיך בדברים, היא הנחתה אותי באמת איך לעשות את זה, ותודה